אנשים מתורבתים אוכלים עוף עם הידיים. שלום, שמי סמיון ואתם בערוץ שלי טייסטי לבנץ. מה מכינים היום? כנפיים עוף הקוריאנים בשמן עמוק. ולמה קוריאנים? מה, במקומות אחרים בעולם לא מתאגנים כנפיים בשמן עמוק? אכן כן, מכינים, אבל שונה. למרות שקיימים וריאציות קצת שונות זו מזו, ישנם כללים משותפים שמאחדים את המתכון כמתכון האותנטי. אז בואו נברר מהם הכללים האלה. מתחילים. פלפל לבן, שום קטוש, ג'ינג'ר קטוש, צ'וקרו, מירין, רוטב סויה, סוכר, אפשר גם חום, אפשר לבן, מלח. מערבבים את המרינדה, מוסיפים גם שמן קצת, ומכניסים למקרר. אנחנו מתחילים מרוטב סויה, לאחר מכן מירין, קצת חומץ אורז, משהו כמו חצי כף, טיפה מלח, לא יותר מדי, קוצ'וג'אן, כף וחצי כזה, פפריקה מתוקה, מספיק לנו חריפות בקוצ'וג'אן, אבל אנחנו צריכים את זה לצבע. סוכר חום זה לא למתיקות, אלא הוא מוסיף טעם, לא יותר מדי גם, וקטשופ. מה שמקובל בעוף הקוריאני זה השילוב בין החמוץ מתוק חריף ומלוח.
טוב, הגיע הזמן לטעום את מה שאנחנו עשינו. שיבורכו הקוריאנים.